שלום, אנשים כאנכם מהקיטה לאבס. היום אני רוצה להראות לכם איך אפשר להוסיף באמצעות קורסור, אפשר להוסיף את פליירייט, שזה תשתית ל-end-to-end test. אפשר גם לבצע component test. אז בואו נתחיל. אני אראה בגדול מה עשיתי, כי זה לא כזה חלק, זה הלוך חזור כזה, פתירה של בעיות, ובסופו של דבר עד כשמגיעים למצב שפליירייט עובד עם טסט אחד, ואחרי זה אפשר להלביש עליו עוד טסטים. אז הראיתי בעבר את האפליקציה הזאת של השעון, שהוא מדומה, דומה לשעון של האייפון, וזהו, זה למעשה האפליקציה, אין פה איזשהו משהו מיוחד, ורציתי לבנות לזה end-to-end טסט. אז בשביל end-to-end טסט רציתי שהוא יוסיף את פליירייט, ו... משם להתחיל לבנות גם את הטסטים ושיהיה 100% coverage ודברים כאלה. אז בואו נראה איך אפשר לעשות את זה. אז אם אני הולך לאפליקציה עצמה, אני אראה לכם מה אני עשיתי בגדול. אז פתחתי את הקומפוזר, קומן שיפטאי, והכנסתי את הפרומט הבא, make a end-to-end test based on playwright, make sure to check the clock functionality and render, test all scenario with 100% coverage, ורשמתי למטה עוד כמה פרטים, make sure you configure playwright well, תשתמש בפלייראייט מבחינת best practices, שהוא יהיה יממש את ה-best practices של playwright, תסתכל גם על ה-latest מתוך ה-web, מתוך האתר של playwright, תוך הדוקומנטציה, ותשים לב שהקבצים שאתה מייצר הם קבצי TS או TSX, כי אם לא אז הוא ייצר קבצי JavaScript, זה מה שאני שמתי לב, ובסוף רשמתי לו לצינק step by step, כדי שיעשה את זה בסטפים. ואנחנו רואים פה שהוא התחיל את התהליך, אנחנו רואים פה שהוא עשה NPM init לפליירייט, ללייטסט, ופקודת חלק מההגדרות שלהם, ואז זה מייצר את הקונפיג פייל. אנחנו רואים שהוא יצר כאן את clock.spec.tsx, שבפנים אנחנו נראה אחרי זה יש את הטסטים שלנו, וקובץ קונפיגורציה של פליירייט, ולאחר מכן הכניס לתוך ה-package json את הפקודה של טסט end-to-end. בואו נראה עכשיו אז את הקבצים שהוא יצר. אז קודם כל בואו נראה שנייה בפקד ג'ייסון. אז יש לנו כאן את פליירייט שהוא הוסיף, הוא הוסיף את פליירייט טסט, יש גם את פליירייט קונפיג שהוא קינפג בצורה מסוימת. שוב פעם, אם אתם רואים שמשהו לא מסתדר בקונפיגורציה אתם יכולים לשנות, כמובן אחרי שתקבלו אירו. ויש את הקובץ הגדול של הקלוק.ספק, שיש פה את הטסטים עצמם. אני אוהב לעבוד בסטפים, אז שמתי את כל הדבר הזה בהערה, והשארתי רק טסט אחד. ולאחר מכן, לאחר שביצעתי את התהליך הזה, אז היה לי כמה נפילות בקוד, ניסיתי להריץ בגדול את זה, את NPM run test end-to-end, ואז קיבלתי כל מיני אירורים שקשורים לקונפיגורציה. בואו נראה שנייה, אני אעבור פה. אז קיבלתי כל מיני אירורים שקשורים לקונפיגורציה עם install, אז תיקנתי אותם, זה על ידי זה שסימנתי, ואז עשיתי add to chat, הוא הוסיף לי את זה פה לתוך הצ'אט, לחצתי enter, והוא אמר לי מה לתקן, והוא גם תיקן בעצמו, ועשיתי apply. ולאחר מכן ראיתי שהטסט עצמו, קודם כל היה חסר גם את playwright, הוא לא playwright על המחשב, אז עשיתי npx playwright install, אז הוא התקין לי את שלושת הדפדפנים, Chrome, Firefox. ומה היה שם עוד? עוד משהו? ולאחר שהתקנתי, הרצתי את זה מחדש. שנייה. אז הוא אומר לי פה, בכל הטסטים האלה שנפלו לי שאין לי פליירייט, בסדר. ואז, אחרי שהתקנתי את זה, ו-WebKit, זה הנוסף, זה הבראוזר הנוסף. ולאחר מכן שהרצתי, ממש ראיתי שהטסטים רצים, אבל יש לי נפילות בתוך הטסטים. אז מה שעשיתי זה נכנסתי לתוך הקלוק.ספק, שמתי בהערה את הטסטים האחרים, ורציתי להתמקד רק בטסט אחד. בטסט הזה אני רואה שהוא מנסה לגשת לקלוק, והוא לא מוצא אותו.
אז לקחתי גם את האירור עצמו, שמתי את זה בתוך הצ'אט, ואמרתי לו תתקן את זה, ומה שהוא עשה הוא תיקן, הוא פשוט הוסיף את הדאטה טסט ה-ID הזה לתוך הקומפוננטה של הקלוק. זאת אומרת, אם אני רואה פה בתוך קלוק, אני אסגור את זה, אז אני רואה שהוא הוסיף לי פה דאטה טסט ה-ID, קלוק, למעשה מה שהיה חסר, לא היה חסר לו רפרנס לגשת לתוך הקלוק ולבדוק שהוא במקרה של הטסט הזה, הוא מתרנדר בכלל. שנייה, הנה, במקרה של הטסט הזה, it should render the clock, בואו נראה קודם שהקלוק נמצא במסך, אז יש כאן איזשהו דאטה טסט ID שהוא הוסיף אותו, וכמובן פה זה משתמש בפליירייט נקי, ביכולות של פליירייט מבחינת API של wait for selector, אבל שמחזיר פרומיס, אבל אפשר להשתמש גם מן הסתם בספרי הצד שלישי, כמו React Testing Library, שיש בתוכה גם את פליירייט, כל מיני כלים שאפשר להיעזר בהם, פשוט אם הייתי אומר לו בפרומפט להכניס את זה, אז הוא היה מכניס את זה, אני הלכתי פה על נקי, אז בסופו של דבר ברגע שהוא מצא לי את זה, דקה, זה עדיין האירור, ולאחר, היה פה לא מעט אירורים כי יש לא מעט טסטים, לפני ששמתי אותם בהערה, ולאחר ששמתי את הכל בהערה והוספתי את הדאטה טסט ID, אם אני אריץ את שנייה לא את זה, אני אריץ את זה, npm run test end-to-end, מתוך הקובץ של הפקאג' JSON, שזה פה, שהוא מריץ את playwright, אז מה שנראה זה שכל הטסטים עברו, ואם אנחנו רוצים לראות את הריפורטים, אז אפשר להריץ את השורה הזאת, ולראות את הריפורטים שגם בכרומיום, גם בפיירפוקס וגם בוובקיט, שלושתם עברו, ואפשר להיכנס, וכמובן אפשר להוסיף בהקלטות בפליירייט, זה רק עניין של קונפיגורציה, ואפשר לראות שבשלושה דפדפנים שונים הטסט הזה עבר, שוב פעם אפשר לראות גם סקרינשוטים או וידאוים, כדי לראות בדיוק מה הבדיקה שהוא עושה, וזה איזושהי התחלה מאוד טובה, אפשר לעשות מפה קומיט ואחרי זה להתקדם לכיוון של טסט אחר שהוא יותר משמעותי, ואז אחרי הטסט הזה, למשל אם אני אריץ את זה עכשיו, זה כנראה ייפול לי, ואז אחרי הרצה של הטסט אפשר להכניס את זה נגיד לתוך הצ'אט, והנה אנחנו רואים ששלושת אלה נפלו לי, ולמשל אפשר לבוא לקחת את זה ולעשות add to chat, נלחוץ פה enter, ולקבל פה איזשהו חיווי על מה הבעיה, איזה בעיה קיימת פה. הוא אומר ש-time display ID is not found, כמובן שאתם צריכים לעבור על הקוד עצמו, אם זה לא מספק אתכם אז לעשות refactor, במקרה הזה הוא מחפש get test ID in time display ולא מוצא, אז הוא הציע פה לשים את הוא הציע לשים את זה בתוך clock, אז apply entire file, אז עכשיו הוא הולך להכניס את זה ולבצע כאן עוד סט של פעולות בקבצים נוספים, בוא נראה אם זה יעבוד, גם אם זה לא יעבוד עדיין, זה הדרך, אני לא קורא עכשיו את זה כי זה יהיה סרטון יותר מדי ארוך, אבל בגדול זה הדרך לעבוד עם הדברים, ממש צריך לקרוא ולהבין מה קורה. ובואו נראה אם אחרי שאנחנו נסיימנו את זה, האם זה יעבוד לנו, אני לא יודע, הרצתי פה הרבה דברים בלי לקרוא, חשוב מאוד לקרוא ולהבין להבין מה עושים מן הסתם. ואחרי הרצה, רואים שיש נראה לי בעיית קומפילציה, אז יש פה איזה בעת קומפילציה, ואז צריך להיכנס ולהסתכל שוב פעם, ובקיצור, ככה למעשה אנחנו באים ומריצים טסט אחרי טסט שפותרים אותו, אנחנו רואים פה שהוא ציפה לאיזשהו משהו מסוים והוא קיבל משהו אחר, זאת אומרת שכן היה משהו במסך, אבל לא היה פה את הפאטרן הזה, אז שוב פעם אפשר להיכנס ולפתור את זה, ככה כל טסט לגופו, ובסופו של דבר
הוא יצר פה, בגלל שאמרתי לו 100% coverage, יצר פה טסטים נוספים שישלימו לי את התמונה הכוללת, וכמובן אחרי זה אפשר גם לפתור את הבעיות וגם לעשות ריפקטורינג, ובסופו של דבר לקבל את פליירייט מוטמע בתוך הפרויקט שלכם, עם טסטים, אפשר גם להוסיף כמובן טסטים, וזהו, אתם יכולים לקחת את זה, אתם יודעים, לכל, לכיוון שלכם, פרויקט שלכם, מה שחשוב זה להתחיל בקטן, לעשות קומיט, ואז להתקדם עוד צעד, וככה במדרגות, ולא ישר במכה אחת, אז קודם כל להוסיף את פליירייט, אחרי זה להוסיף טסטים, לאט לאט, טסט אחרי טסט, לראות שזה עובד, מנגן, לרוץ קדימה, אפשר להכניס הקלטות, אפשר להכניס סקרינשוטים, וזהו. זה מה שרציתי להראות היום, אז לכו, תנסו, ותשחקו עם זה. ביי בינתיים.